היי לכולם וברוכים הבאים לעוד ולוג. אז האמת שאני כבר אחרי ארוחת בוקר, טוב השעה 13:00 בצהריים, כבר עוד שנייה אמור להיות ארוחת צהריים, אבל חייה של מובטלת. אז כן, אני לא גאה בזה או משהו, פשוט עכשיו חזרתי לחדרה לפני שבוע. שבוע שעבר באמת הייתי די כל היום בבית, חיפשתי קצת עבודה באינטרנט. אני מודה שאני רציתי אולי לחפש חנות בגדים או משהו כזה, פחות נגיד בא לי מחירות בטלפון ושירות לקוחות וכאלה, כי אני לא אוהבת. עכשיו יש אופציה, האמת, אולי ללכת לקפה לנדבר, ואני מה זה לא סגורה על זה שבא לי למלצר עוד פעם, אבל תכלס זה הכסף הכי טוב, וכשאני אתחיל ללמוד זה גם הכי נוח מבחינת משמרות, אז יש מצב שאני אלך על זה, אם כאילו אני אלך על זה, אם הם גם ילכו עליי, אז יש מצב שאני אלך על זה, נראה, זהו, אני האמת כאילו לא אוהבת לעבוד בשבתות, רגע, אני אשכב לי פה על המיטה. אני לא אוהבת לעבוד בשבתות, כי אני מרגישה שזה באמת הזמן שלי לנוח ולהיות עם טל, בגלל שהוא גם בלימודים, גם במשרה מלאה. אז באמת אנחנו, הזמן היחיד שלנו זה רק בערב, כשהוא מגיע, שזה, בוא נגיד, לא לפני 9, בדרך כלל. אז ככה שבתות זה הזמן שלנו להיות ביחד ולטייל, לעשות משהו, אז אני קצת אתבאס מעבודה שצריך גם בשבת, אז אני מעדיפה בשישי, אבל זה מה יש. וזהו, אני מקווה שאני אמצא משהו בקרוב. את האמת שאני כאילו כן נהנית מלשבת בבית, ויש לי זמן לצלם לכם מלא סרטונים. באמת, אם ראיתם, אני מעלה עכשיו בתדירות, משתדלת בכל אופן לעלות בתדירות הרבה יותר גבוהה, ואני באמת עושה את זה. והתחלתי גם לצלם לכם קצת סרטונים על יותר בגדים, אופנה, זה גם משהו שככה אהבתי, למרות שנראה לי שאת הסרטונים האחרים אתם אוהבים יותר, כי לפי כמות הצפיות, כאילו לבלוגים וכאלה, באמת ישר אני רואה שנכנסים ואוהבים, ודווקא הבגדים פחות הלכו, אבל אני ממש נהנית לעשות את הסרטונים האלה, אז אני אמשיך, כי זה באמת כיף לי ליצור כל מיני לוקים ולתת כל מיני טיפים ורעיונות, אז מקווה שגם תתחברו ותאהבו. וזהו, אנחנו נמשיך את הוולוג עוד מעט. זהו, נשיקות. בוקר טוב לכולם. האמת שקמתי ב-11 וזה מה זה לא אופייני לי, והחלטתי שבא לי להכין שייק פירות, אז אין הרבה פירות, זה הבעיה, ואני אוהבת שייקים חמוצים, אז אני אקח תפוח ירוק, אפרסק יש לי פה, אני אשים שתי אפרסקים, זאת כאילו יש נאנה, להוסיף נאנה זה יותר טעים, אני לא יודעת. וואי, כאילו בניתי על שייק ואין כמעט פירות. נראה לי אני אשים אז תפוח, אפרסק, ואולי קצת לימון שזה יצא לך מצמץ ומים כמובן. אז בואו נכין ביחד. יש יותר להחסית ממני של תפוח מקור. מה הסיכום? הלך השייקים פדיחה בשביל... Dance
טוב, יאללה, בואו נטעם. טעים. טעם חזק של הפרסק בתכלס. אבל אני אוהבת הפרסק, אז אין לי בעיה. והלימון ממש אוסיף, כי אני אוהבת חמות. אז וואלה, טעים. טעים ובריא לפתוח את הבוקר. אני לא אוכלת הרבה פירות ככה, אבל לשתות את זה זה הרבה יותר נחמד. אז אני ממליצה שתכינו לכם גם שייקים, דברים כאלה. אני מכורה לקולה, אז כאילו אני לא אוהבת לשתות מים, אז בשביל להפחית בדברים האלה זה טוב שאני אשתה אולי שייק ודברים כאלה, כמובן לא להגזים, אני יודעת שזה לא טוב גם יותר מדי פירות, אבל בוא נגיד שעדיף פירות מקולה, אז זה ממש טעים. אבל זה לא סלפי, זה הפוך. תעשה, תוציא. הנה לרה עם הרכב החדש שלה. חולת נפש. נראה לי עברת את זה. נו גדי, אתה צריך להכניס אותי. זה, תעשי פרסה. יש לי אוטו. יש לי אוטו. נראה לי זה פה. לא. תעשי פרסה. בסדר. יש לי רכב. בחיים לא ראו אותי כל כך שמחה בערוץ הזה. בחיים. יש לי אוטו. סוף סוף, את עונה לגדי הנסיך, ניסי היקר, שבא איתי וסבל אותי, ובא איתי וסבל אותי. עוד הפעם. וביתי, וסבל, סבל, בעיקר סבל. עכשיו אני סבל, שצריך לצלם אותך. זהו, בסדר, יאללה, נו, תגידו לי להתחדש, ויאללה, ביי. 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 טוב, אני כבר לא באוטו שלי, כי אני צריכה לעשות ביטוח. ואני מגעתי בשבועה של רעבים, אנחנו הולכים לאכול, ואחרי זה אנחנו נלך לעשות ביטוח. כאילו, אני אתקשר לעשות ביטוח לרכב, ואני כל כך מאושרת. אין, זה היה אוטו בשבילי, הכל הסתדר ככה, טק, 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 בבנק, בדואר, בזה, בזה, נכון? שתי רוסים האלה באוטו. אין לנו רוסים. מבוגרים. אין לנו רוסים מבוגרים. כן. אם אתם קונים אוטו, רק אצלם. נכון. אבל אני כבר קניתי מהם בסטורי. סתם, באמת, וואו. איזה כיף, אני מאושרת. בוקר טוב, זהו, עכשיו אתם תראו מלא סרטונים שאני במצב הזה, כי אני רוצה לקנות סטנד של הצילום, שזה יהיה פה, ואז אני אוכל גם לדבר איתכם, ותוך כדי, כאילו אם זה נסיעה ארוכה כמובן, או משהו כזה. זהו, אני עכשיו מחכה לאחותי, אנחנו הולכות לעשות דוכן בביג באשדוד, רגע אני הולכת לרדיו. אנחנו הולכות לעשות דוכן בביג באשדוד של כל הבגדי ים, מי שלא יודעת, יש עד 70% הנחה באתר, סופר שווה, אז תיכנסו, יש קישור למטה, ואנחנו הולכות לעשות עכשיו את הדוכן, אני אצלם לכם קצת משם, אנחנו ניפגש עוד מעט. היי, אז האמת נסעתי לצפון, ההורים שלי לבית החדש, עם האוטו החדש, אז ממש כיף להיות ניידת, אני כאילו ממש סבלתי מזה כבר, אז סוף סוף יש לי איך להגיע. בלי בעיה, רגע לסגור את הארון. זה האמת החדר שלי. קנו לי פה ארון חדש, אבל בינתיים אח שלי פה עד שהם יסיימו לשפץ את הקומה למעלה ואת החדר שלו בעצם, אז הוא ישן פה. רציתי להראות לכם, הייתי פה עכשיו באיזה חנות שסוגרים, וקניתי סנדלים, מה זה חמודות, קניתי עוד זוג, אבל הם באוטו, אז אני אראה לכם אחרי זה גם את הזוג השני, אבל הם נראות ככה, רגע, אני אראה לכם על הרצפה. אז הם נראות ככה, וממש מתוקות, וברור שזה לא איזה איכות סופר דופר, אבל הם עלו 30 שקלים כי הם סוגרים את החנות, אז זה ממש ממש שווה, וקניתי עוד כפכפים כאלה חומות עם רצועה אחת. בצורות כזה, אני אראה לכם עוד מעט, אז זה ממש שווה כי הסנדלים, אין, אני מתה, הסנדלים השחורות שלי, רגע, האהובות, מתחילות להיקרה פה,
מרוב שאני חורשת עליהם, אז גם סנדל טוב נקרא אצלי, בכל אופן די מהר, כי אני לא יודעת לשים נעליים, וגם סנדל זול, זה הספיק לי לעונה אחת, אז ככה קניתי שיהיה לי לשלב יותר דברים, ואז אני גם לא אחרוש על השחורות, והם יישמרו לי ליותר זמן. זהו, אני הולכת להתקלח, אני אחרי ים, תראו איך אני אסתר שנראה. יאללה, אני אחזור אליכם עוד מעט ונמשיך את הבלוג. היי, טוב, אז האמת שממש רציתי להראות לכם את השמלה הזאת שקניתי בזרה אתמול כשחזרתי מההורים, קפצתי לזרה בחדרה ולראות ככה אם נשאר משהו מהסיילים, ובהחלט מצאתי את השמלה המקסימה הזו שנראית ככה. היא עלתה לי 40 שקלים והצורה שלה מאוד מאוד דומה לשמלה הצהובה שיש לי מזרה משנה שעברה, שהרבה שאלו אותי מאיפה היא, גם באינסטגרם, גם פה בסרטון של מה לבשתי השבוע, אמרו לי שהיא ממש יפה. אז מבחינת צורה זה אותה צורה, כמובן שזה לא אותו התפס ואותם צבעים, אבל היא ממש ממש מקסימה בעיניי, באמת 40 שקלים זה כאילו הכי זול שראיתי. את השמלה שלי קניתי שנה שעברה גם בסייל ב-60, שזה גם היה מציאה, אבל ב-40 זה בכלל. ואני אראה לכם את הנעליים שקניתי אתמול, שאמרתי לכם, אתם זוכרות שאמרתי לכם שיש עוד זוג כפכפים, אז זו הנעל, רגע תראו את השמלה, יושבת ככה. והיא באמת כל כך מתוקה, בא לי לשים אותה כבר. אפילו אם אני אשים אותה פעם אחת, אז יהיה שווה את זה. ואני לא, כי אין לי סיבה לא לשים אותה. אבל וואי, היא פשוט מהממת, מתוקה כל כך. ואלה הנעליים, מצטערת על הלק ברגליים. אלה הנעליים שקניתי. כפכפים, הם עלו לי 30, מה שאמרתי לכם, בחנות שסגרו. אז קניתי אותם ואת הלבנות. מה אתם אומרים? קניתי עוד חולצה בזרה, דקה, אני אראה לכם. אני לא אמדוד, אבל זו חולצה שקל לדמיין איך היא יושבת. רגע. כאילו ככה, ואפשר לשים אותה או ממש אוף שולדרס שלו, כאילו עם הכתפיים, או כאילו שהיא טיפה למעלה ואז יש מחשוף גבוה. ובשביל 13 שקל זה ממש זול ושווה, בואו נראה במקום כמה. המחיר ההתחלתי שלה היה 60 ואז 30 במבצע. היום כאלה שראיתי שהיה 20 ועל הסטנד היה כתוב 13, אז באמת היה המחיר שלה בקופה. שגם 20 זה סבבה, אז זו החולצה. זהו, מה אתם אומרים? אני ממש ממש כאילו אהבתי את הסמלה, אני לא יכולה להפסיק להסתכל עליה. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.